שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים למושבה, המחזור ה-31 של הפלייאוף העליון, כאן ועכשיו דרבי תל אביבי, בני יהודה מול מכבי תל אביב. שוב דן גלזר, עטר, הנה הביתה, והנה זובס, ועכשיו שכטר משתחרר, עטר רוצה את הכדור, אצילי בצד השני, עטר לא מקבל, ריקן בועט, וזה הולך החוצה. על המשרוקית ובינתיים ההרחקה למורי יש צהוב. רגע, שימו לב, כן, מורי הולך הביתה מוקדם מהצפוי, והנה אצילי משתחרר, כדור חד אל המרכז, יש נגיעת יד, פוקסמן אומר בטח, אצילי רוצה את ה-12 שלו העונה מול זובס. וואו, מה קורה כאן? הכדור הזה נכנס, הבישול גדול של אצילי. מה זה היה? מה זה היה? ראינו את ההתלבטות הזאת של פוקסמן, שוב בוא נראה. הנה נוגע קודם בימין אחר כך בשמאל. אין שם. וואו, הנה אצילי, אין שם נבדל, ויש עדיפה של זובס. אלי רנטה כועס על עצמו. תראו כמה אצילי פנוי בצד השני. אתה רואה בינתיים את שכטר, הכדור טוב, ריקן! הנה החגיגה, ו-1-0 של מכבי תל אביב. דקה אחת לסיום תוספת הזמן של המחצית הראשונה, זה נכנס, וזה 1-0. עטר שולח את הכדור, ו... זה היה חייב להסתיים ברשת, כי זה היה כל כך יפה. יונתן כהן, עטר, ריקן בשמאל, ו... זה בחוץ. גלזר חוטף, ואין שם נבדל, עטר יגיע ראשון לכדור ויעשה את זה לבד, או יפרגן, מפרגן, למה לא? הנה ההזדמנות, והכדור נעדף! ועטר בא לקבל, זה יפה, איך זה ייגמר? זה ייגמר עם ה-2-0! מי אם לא יונתן כהן מבקיע מול הקבוצה היחידה שמולה הבקיעה העונה הזו. מכבי תל אביב תנצח את המשחק הזה 2-0. כהן לא חוגג, האלופה ממשיכה להריץ מספרים, לנצח, להתקדם לעבר סים. 2-0 מול בני יהודה.